שלום, מה נשמע? כאן איתמר בן חור, ובווידאו הזה אני הולך להראות לכם את המערכת של GetResponse, מערכת מקצועית לשיווק ודיוור אלקטרוני שמאפשרת לפתוח חשבון בחינם ולהתחיל לעשות דיוור אלקטרוני באינטרנט עבור העסק שלך. אני הולך לקחת 2-3 דקות לעבור איתכם על המערכת ועל כל המאפיינים שלה, כל הדברים בעצם שנמצאים במערכת. אחר מכן אני אראה לכם את העלויות שלה ואיך אתם יכולים לפתוח חשבון בחינם. אז אנחנו ניכנס לאתר של GetResponse, אתם יכולים לעשות את זה על ידי לחיצה על אחד הלינקים שנמצאים מעל הוידאו הזה, ונלחץ על Features. ותראו חלק מהדברים שנמצאים בתוך המערכת. יש לנו כאן משהו שנקרא Form Builder, או בונה הטפסים, טפסי בעצם לחידה. הטופס הזה הוא למעשה הטופס שנמצא בדפי נחיתה, שבו המבקרים מתבקשים למלא את השם והאימייל שלהם. אם תהיתם איך בונים כזה דבר, אז לא צריך מתכנת או משהו, פשוט יש את הטפסים האלה בתוך המערכת. פשוט שולפים אותם מתוך המערכת, את הקוד. עכשיו, רוב המערכות, גם בארץ וגם בחו"ל, מציעות איזשהו טופס בסיסי כזה, שהוא לא מעוצב, הוא לא יפה, וחייבים לקחת מעצב כדי שיעצב אותו, וזה בעלות נוספת. GetResponse הבינו את הצורך הזה, והם הכינו מעל 500 טפסים בעיצובים שונים, שאתם יכולים לקחת ולשים בכל מקום באתר. הם מתאימים לכל מיני נישות וכל מיני סוגים של אתרים, ואתם יכולים למצוא את מה שהכי מתאים לכם ולהכניס אותו לאתר שלכם. זה פונקציה מדהימה, היא בחינם והיא חוסכת לכם המון עבודה וכאבי ראש. עוד דבר זה Email to Speech. Email to Speech זה שירות גאוני שאני אין מושג איך הם עושים את זה. אתם כותבים אימייל ואתם שולחים אותו למועמדים שלכם, לאנשים בתפוצה. וברגע שאתם מפעילים את האופציה הזאת, קול של גבר או קול של אישה, לפי בחירתכם, יוכל להקריא להם את האימייל במקום שהם יצטרכו לשבת ולקרוא אותו. הם פשוט יוכלו לשמוע את האימייל שלכם. זה פשוט גאוני הדבר הזה. לצערי זה עובד רק באנגלית, אז אם יש לכם רשימת תפוצה באנגלית, זה פשוט פצצה. וידאו אימייל מרקטינג שאתם רואים כאן, זה בעצם היכולת שלכם לעלות וידאו ולשלוח אותו לאנשים שבתפוצה שלכם, כדי שיצפו בוידאו שלכם. Social Media Integration זה אחד הדברים הכי מגניבים. אתם יכולים להכניס את החשבון של טוויטר ופייסבוק לתוך ה-GetResponse, ומתי שאתם שולחים מכתב, המכתב הזה גם יופיע בטוויטר וגם יופיע בפייסבוק, אוטומטית. אתם לא צריכים לעבוד ואחר כך להיכנס לאתרים האלה ולכתוב שם את אותו המסר, לעשות העתק הדבק. זה חוסך לכם הכל וזה עושה את העבודה עבורכם. האוטומציה היא אחד הדברים הכי חזקים ב-GetResponse. אם יש לכם אייפון, יש אפליקציה לאייפון כדי לנהל את ה-GetResponse דרך המכשיר הנייד. סקרים, זה אחד הדברים הכי חשובים. אם אתם רוצים לדעת מי השוק שלכם, מי האנשים בתפוצה שלכם, לשאול שאלה כדי לראות האם כדאי לפתח איזה מוצר או שירות חדש, או איך הייתה הסדנה האחרונה או הקורס האחרון שעשיתם, אתם יכולים ליצור סקר בתוך המערכת ולשלוח אותו לתפוצה שלכם. הם נכנסים, ממלאים את הסקר, ואתם מקבלים את הסטטיסטיקות ורואים בדיוק מה התפוצה שלכם חושבת על השירות שלכם. זה אחד הדברים החזקים ביותר. תבניות, מעל 300 תבניות שמתאימות לכל מיני סוגים של נישות, מבריאות ויופי ועסקים ושיווק ומחשבים ומה שאתם רוצים. אתם לוקחים את התבניות האלה, מכניסים מהם את התמונות והטקסטים, מעלים אותם לתוך המערכת, ויש לכם תבנית מקצועית בלי צורך במעצב, חוסך לכם המון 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 כסף. היכולת לעשות פילוח של המכתבים, ספליט טסטינג. אתם יכולים לשלוח 2 מכתבים, שכל אחד עם כותרת אחרת, ואז לראות איזה כותרת יותר חזקה ואיזה כותרת מושכת יותר תגובה. ככה אתם רואים מה עובד יותר טוב. Unlimited Follow-up, זה בעצם האופציה של האוטו-ריספונדר. המכשיר הזה שבעצם אתם מעלים אליו כמות מסוימת של מכתבים, בתזמון מסוים, בימים מסוימים, והם נשלחים אוטומטית ללא הצורך שלכם. זו האוטומציה הכי חזקה בעולם, ולדעתי זה מה שהופך את המערכת הזאת לכל כך אפקטיבית. והדבר אולי הכי חשוב לדעתי, זה האימייל אנליטיקס, זה המספרים, לדעת המספרים, לדעת כמה אנשים פתחו את האימייל, לדעת כמה אנשים
לחצו על הלינקים שלכם, לדעת לכמה אנשים זה נשלח, לדעת מאיפה אנשים נרשמו באתר שלכם לתוך התפוצה והלאה והלאה. אי אפשר לעבוד בלי המספרים, ול-Get Response יש אנליטיקס מעולים, חבל על הזמן. אז אלו חלק מהיתרונות, כמו שאמרתי יש עוד מאפיינים תוך המערכת, אבל אתם מקבלים את כל הדברים הללו כאשר אתם פותחים חשבון. עכשיו כדי לפתוח חשבון בואו ניכנס לאזור כאן של הפרייסינג, וכאן אתם תוכלו לראות מה בעצם, מה הם העלויות בעצם. אז כמו שאתם רואים, זו הטבלה של העלויות, וכדי להירשם אתם יכולים לפתוח חשבון בחינם ולרשום עד 100 אנשים בחינם ולשלוח להם עד 500 דיוורים בחודש. אוקיי? אף מערכת בעולם, לפחות שאני ראיתי, לא מציעה כזה דיל. כי זה אומר שכל עסק, כשהוא קטן, יכול להשתמש במערכת הזאת ולשלוח עד 500 דיוורים בחודש, שזה לא מעט, בחינם. ורק מתי שאתם עוברים את ה-100, אתם צריכים לשדרג את החשבון בעלות מצחיקה של $9.95 בחודש. זה 40 שקל, זה גרושים, זה כלום. ואתם יכולים להתחיל לבנות כבר היום מערך של דיוור אלקטרוני. אז ההצעה שלי זה תתחילו בחינם, כדי להירשם בחינם פשוט ממלאים את הטופס שנמצא כאן, אחרי שתמלאו אותו ותאשרו, המערכת תיפתח באופן אוטומטי, ותוכלו להיכנס אליה דרך ה-account login שנמצא כאן. פשוט כנסו ל-Get Response, תחצו account login, שם משתמש סיסמה, ואתם בתוך המערכת מוכנים לעבוד. החיסרון היחידי של המערכת זה שהיא באנגלית. אוקיי? ואם יש לכם קושי באנגלית, אז זאת היא בעיה, אולי תרצו לקחת מערכת שהיא ישראלית, אבל אם אין לכם קושי באנגלית, זו המערכת בשבילכם. עכשיו, אם אתם פותחים חשבון, ואתם פותחים אותה דרך אחד מהלינקים שנמצאים כאן בבלוג הזה, או דרך הבאנר, וברגע שאתם תשדרגו את החשבון לאחת מהחבילות האלה, אנחנו נרצה לתת לכם מתנה. אנחנו רוצים לתת לכם בונוס, שהוא הדרכה שנקראת הפורמולה לדיוור אלקטרוני, לשיווק בדיוור אלקטרוני. זו הדרכה למעלה משעה, שתלמד אתכם איך לעשות דיוור אלקטרוני מקצועי. זה בונוס בשווי 297 שקלים, ואנחנו ניתן לכם אותו בחינם, ברגע שתשדרגו את החשבון שלכם בתשלום לאחד מהחבילות האלה. למה אנחנו נותנים אותה? כי אנחנו שותפים ל-Get Response, ברגע שאתם תשדרגו את החשבון, זה יגיד ל-Get Response שאנחנו הפנינו להם לקוח, והם ישמחו לתגמל אותנו בעמלה. אז כדי לתגמל גם אתכם, אנחנו מציעים לכם את הבונוס הזה, וזה תמריץ כדי לפתוח אותו דרכנו. אז אם אתם רוצים לקבל פרטים על הבונוס הזה, פשוט תחצו על הטאב שנקרא קורסים והדרכות בשיווק באינטרנט, ותבחרו שמה את הפורמולה, ואתם תראו בדיוק מה אתם מקבלים בחינם רגע שתפתחו את החשבון דרכנו. אז אני מקווה שהווידאו הזה עזר לכם. בין אם תפתחו אותה דרכנו או לא דרכנו, זה לא ממש משנה. אתם יכולים לפתוח כאן חשבון בחינם, להתחיל לעבוד עם מערכת מטורפת לדיוור אלקטרוני, מערכת מקצועית מאוד, שתעזור לכם להרוויח יותר כסף, לפחות להכפיל את המחירות שלכם, ולקבל הרבה יותר תוצאות מהשיווק שלכם באינטרנט. אין כמו Get Response, ואני ממליץ עליה בחום. שיהיה לכם המשך יום מגניב, והמון הצלחה בעסק שלכם. יאללה ביי.